העיתונאים, דקה. ישראל, היום שילמנו מחיר קורע לב נוסף במלחמתנו הצודקת על הגנת המולדת. בצער עמוק, באבל כבד, אני מכין ראש יחד עם כל אזרחי ישראל ומבכה את נפילתם של לוחמינו הגיבורים. כשהמחיר כל כך כבד, נזכור עבור מה אנחנו נלחמים. אנו נלחמים כדי להבטיח את קיומנו ועתידנו. אנו נלחמים כדי להשיב את כל חטופינו. המלחמה הקשה נכפתה עלינו על ידי אויב מתועב ורצחני. על אף המחיר הכבד והמטלטל, עלינו לדבוק בבטרות המלחמה.